You give them the power to feed you. You give them the power to start. Start a war. They are dangerous people. No se puede. I'm the dangerous people out here. Engañar al puto diablo. The narcotics the officers found had nothing to do with my client. ניתן מלחמה עד הסוף. כי ככה אנחנו משחקים. מחזיק עכשיו אצלו בכיסים אין סוף ליצרים האם אתה יכול לקנות את אלוהים במזומנים עוברים ושבים אנחנו מעבירים 200 מיליון דולר במזומן וצריכים להוציא את זה מהמדינה אבל אתה בן תמותה אני לא רוצה יותר. אין סוף לחיוכים מקרקרים סביבך בצבעים אין סוף לזיופים האם אתה יכול לקנות חברים במזומנים עוברים ושבים באים והולכים אבל אתה לבדך בסוף הערב וריח גופה הפך לריח כסף ואיפה אתה בכל העסק איפה הלב שלך הפך בדרך אין סוף לריגושים ממלאים אותך ואז מרוקנים אין סוף געגועים האם אתה יכול למכור את השקרים במזומנים עוברים ושבים באים